Hello, I'm in Hampi right now, a beautiful city, and last night I met Murali and I heard about his wonderful project with his film. So if you want to help him, please come to Hampi and help in any way you can. I'm Guglielmo, I'm from Italy and I love my country. אהלן חברים, אני אותם. אני מעיין. הגענו להמפי, לירח דבש, מקום מהמם, מדהים ביופיו. מזמינים אתכם אלינו. פגשנו את מורה לפני כמה ימים. הוא סיפר לנו על הסרט הממש מגניב הזה שהוא עושה, שמייך על אנשים שונים, מקומות שונים. אתם ממש מוזמנים גם לקחת חלק בפרויקט הזה שלו. בעיקר כיף. ותהנו. אנחנו... אני אותם. אני מעיין. אנחנו מישראל ואנחנו אוהבים אותה. Hello, I'm Yotam. I'm Ayan. We are from Israel, and I love my country.